אני סטר זסלבסקי, איש עסקים, יזם, עוסק בתחום שיווק. אני מיכאל זסלבסקי, אני מפתח תוכנה ושחקן שחמט מקצועי. אני אח ואימא, וסבתא ועוד שתי כלבים, והחלטנו לעבור לגור בצפון, כזה קסם לנו המקום פה, גם בגלל המחיר. כשבאנו לאזור, אז בעצם התחלנו לבדוק מתחרים, ובחרנו בעמוק כדאי בפרויקט של המושבה לבנה, גם בגלל העיצוב הנורא מקורי והיפה, גם בגלל רמת הגימור והסטנדרטים הגבוהים שהחברה עומדת בהם, פשוט כאילו כשנכנסים לבית, ולבית של המתחרים רואים את ההבדלים, זאת אומרת, הרצפה מונחת ישר, הקירות מלוטשים, הבית עצמו הוא גם בית חכם, אז אתה מקבל המון פינוקים, המון דברים, רמה אחרת של עבודה, רמה אחרת של איכות. חברת אלמוג מתייחסת אלינו בצורה הכי טובה ועושים אחלה שירות, מתקדמים כמו שצריך, אחלה שכונה, שכונה צעירה, יש פה הרבה משפחות צעירות. השכונה מאוד פעילה, יש פה אנשים, יש קבוצת וואטסאפ, אנחנו מדברים עם הדיירים של רכשות הדירה, יש פה חבר'ה צעירים, חבר'ה יותר מבוגרים, האווירה מאוד דינמית, כולם כאלה על הכיפק, משתפים, אז ממש כיף לבוא בשכונה כזאת שהיא חיה, מרגישים תוסף. אחד הדברים היותר משתלמים שעשיתי בחיים, זה נראה לי זה הבחירה פה.